שלום לכולם. ננסה קצת לעמוד על הרקע להמלכתו של שאול, על האישיות של שאול כפי שעולם הפסוקים, קצת מדרשי חז"ל, מהם הציפיות, מי הוא שאול כפי שהתנ"ך רוצה שניפגש איתו, בפרק שבו שאול בעצם מוצא את מומיוחה, מתחוללת מהפכה בחייו. הפרק פותח פרק ט' בספר שמואל א' בייחוס של שאול, איש מבנימין. לא מתחילים בשאול, מתחילים בקיש, בן אביאל, בן צרור, בן איש ימיני, גיבור חיל. כנראה שהרקע המשפחתי חשוב להבנת דמותו של שאול. הבן הזה שאול, שמופן פה בתכונות טובות, בחור וטוב, מיד רואים שהוא באמת איש טוב. אביו מבקש ממנו טובה, הוא מיד נאתר לבקשה. אבל מה שמאפיין מאוד את הפרק הזה, זה השימוש המרובה מאוד בהליכה. קום לך בקש את האתונות, ויעבור בהר אפרים, ויעבור בארץ חלישה, ויעבור בעץ שעלים, לך ונשובה. הולכים הרבה, יש הרבה הרבה הליכה, וגם כשהם כבר מגיעים לאיש האלוקים, אתה נלך שם, יגיד לנו את דרכנו אשר הלכנו אליה, בפסוק ו', ויאמר שאול, הנה נלך, מה נביא לאיש? לא רק זה, כבר כשמדברים על עובדה שצריך להגיע לשמואל, לרועה שיעזור להם למצוא את האתונות, הנושאון היא בלכתו לדרוש אלוקים, לכו ונחה עד הרועה, ויאמר שאול לנערו, תור דברך, ללכה ונלכה וילכו. יותר מדי הליכות מופיעות כאן בפרק הזה, מה שמלמד אולי על עניינו של שאול. שאול איש שבא לפרוץ דרך, איש של הליכה של דרך חדשה, דרך שעד היום אף אחד לא הלך בה, דרך שהוא ילך בה לבד, הוא יצטרך לפלס אותה, זו פעם ראשונה שיהיה מנהיג של כל עם ישראל, מלך. ואולי על רקע הזה אפשר להבין גם את הייחוס שאיתו פותח הפרק. חז"ל דורשים שנר, הוא אביאל, סבו של שאול, היה נקרא נר כי היה מדליק נרות במבואות. זאת אומרת, גם אדם שעוזר לאנשים ללכת בדרך, מאיר את הדרכים, להדליק נר במבואות חשוכים, זה לפלס דרכים לאנשים. יש בהם כן אדם שבא מרקע משפחתי של הליכה, של חיפוש דרכים, של עזרה למצוא דרכים. טבעי שאיש כזה או משפחה כזאת רגילים ללכת, ואולי רמז לדבר הזה באיבר ההליכה. איבר ההליכה המרכזי שלנו הוא הרגל. זה מאוד מעניין שכאשר, אני נקדים את המאוחר, אבל כאשר שמואל ושאול נפגשים, אחד הדברים הראשונים ששמואל עושה עם שאול, זה לקרוא לו לסעודה, לקרוא לו אל הזבח, בפסוק כף ב', ויתן להם מקום בראש הקרועים, ויאמר שמואל לטבח, כן, תנה את המנה, יש מנה מיוחדת ששמואל ייחד מראש, והוא נותן אותה לשאול. מהי אותה מנה המיוחדת לשאול? וירא עם הטבח את השוק והעלייה, וישם לפני שאול. בפשט, לא כל כך פשט, אבל אפשר אולי קצת להבין, הכהנים בבית המקדש זכאים לקבל מקורבן השלמים את שוק התרומה וחזה התנופה. זאת אומרת שהשוק ותרומה, השוק מביא איזה מאכל חשוב, מאכל הכהנים. פה אנחנו לא נמצאים במשכן שילה, כך מפרשים מסבירים, כבר שילה נחרבה, ולכן אין את הדינים האלו. אבל בכל זאת, יש בשוק כנראה משהו מן החשיבות, זה שנותנים את השוק לשאול, יש בזה מימד של החשבה. אבל אולי רמז בדבר, שוק, איבר ההליכה, הרגל. הנה, זה התפקיד שלך, זה העניין שלך. איש הרגל, איש ההליכה, שיפלס את הדרך לפני העם, במחוזות שאף פעם לא הלכנו בהם. שאול הולך ומחפש לו אתונות. אתונות מופיעים פעמיים בספר שופטים בהקשר של חשיבות, של משפחה מיוחסת. כך אנחנו מוצאים בשופטים פרק י"ב,
כאשר מתואר השופט אבדון, אבדון בן הלל הפיראטוני, אז שם מתואר שיש לו 40 בנים ו-30 בני בנים רוכבים על 70 עיירים. רוכבים על 70 עיירים מתואר פה כאיזה משהו בעל חשיבות. אבל גם בשירת דבורה, כאשר רוצים לתאר את התקופה שבה הייתה הרקע לכל מלחמת דבורה, גם שם יש רוכבי אתונות צחורות. זאת אומרת, כנראה שיש משהו באתונות שהיווה הליכה מכובדת, חשובה, נזכיר את בלעם שרחב על אתון. טוב, מלך המשיח גם עתיד להגיע על עיר בין אתונות. שאול באופן סמלי הולך לחפש אתונות. אולי הוא לא יודע, אבל הוא בעצם אמור להגיע אל משהו שהוא כמו אתונות, מעמד של מלוכה, אבל הוא לא מוצא אותן. אולי אפשר לדקדק שכבר מראש ברור שהוא לא הולך להיות המלך בידיעה. הוא הולך להיות פורץ הדרך למלכות, סולל הדרך למלכות. אנחנו רואים שהביטוי מלך לא מופיע בנבואת בפרק הזה של המפגש בין שמואל לשאול. הביטוי הוא נגיד על עמי, יעצור בעמי. גם כששמואל כבר מדבר עם שאול, הוא אומר לו, למי כל חמדת ישראל? לשונות כאלו שמשתמע מהם לא מפורש מלכות, מנהיגות, הובלה, נגיד על עם ישראל. כל זה רמז אולי לבאות. נקודה ראשונה, אם כן, שאול איש ההליכה, שאול איש הדרכים, פורץ דרך, זה שיפלס את הדרך למלכות. אבל אולי נתעכב על עוד נקודה שדי עולה פה מהפסוקים. שאול, ללא ספק אדם מכובד, איש גבוה מכל העם, הולך יחד עם אחד הנערים, זאת אומרת שיש לו משרתים, הולך לבקש את האתונות ולא מוצא. הוא די מתייאש ורוצה לחזור חזרה. ומי שדווקא תופס את היוזמה זה הנער. הנה יש פה איש אלוקים בעיר הזאת, יש פה איש אלוקים, ונלך אליו, נבקש שהוא יעזור לנו. שאול פתאום מתגלה כקצת חסר אונים כזה. א', הוא לא מודע לעובדה שיש אלוקים פה, איש אלוקים בעיר שיכול לעזור. ב', הוא אומר, מה נביא לאיש? מה נביא לו? כי הלחם הזל מכלנו ותשורה עין להביא לאיש. תשורה אין להביא לאיש. קודם כל שאול פתאום אין לו כלום, אין לו מה להביא. והנער הוא זה שיוזם, ויוסף הנער לענות שאול, הנה נמצא בידי רבע שקל כסף, לי יש כסף, מה אני אביא לאיש האלוקים? הנער יותר מעשי, פרגמטי, יודע, יש לו יוזמות, יש לו כסף בכיס, הוא יודע מה לעשות. שאול כזה קצת חסר אונים. אבל מה שהכי מוזר, זה ששאול אין לו מושג שיש דבר כזה שמואל הנביא, הוא לא שמע על שמואל הנביא. הוא משבט בנימין, בנימין זה פה, לא רחוק מצוף, איפה שנמצא איש האלוקים, מהרמה. רש"י אומר את מה שכולנו יודעים, ששמואל מעולם לא לקח טובה על הנבואות שלו, הוא לא ביקש דבר מאיש, ושמואל בעצמו יגיד להם, אף פעם לא לקחתי מכם דבר. ושאול לא יודע שלא מביאים דבר לשמואל, הוא אפילו לא ידע, לא שמע על שמואל, כשהם נפגשים בשער בפסוק י"ח, שאול ניגש את שמואל ואומר לו, איפה בית הרועה? ואומר לו שמואל, אני הרועה. טוב, אם שאול היה ילד, נער צעיר, היינו מבינים. אבל שאול אדם מבוגר. לפי מדרש סדר הדורות, שאול הומלך בגיל 59. נעשה חשבון פשוט, שאול לא מלך הרבה שנים. לכאורה שלוש שנים, יש דעות בדבר, הוא לא מלך הרבה שנים. וכשהוא נהרג, יש לו כבר בנים וגם נכדים. זאת אומרת ששאול, אדם בוגר, מבוגר, בתחילת מלכותו, די בתחילת מלכותו, כבר יונתן יוצא לקרב. זאת אומרת, אדם מבוגר, שכאילו פעם ראשונה יוצא מהבית. כאילו עד היום הוא לא יצא מהבית. פעם ראשונה שהוא יוצא החוצה, קום לך, והוא לא מתמצא, הוא לא יודע, לא שמע על שמואל, לא שמע על כלום. לא יודע להסתדר, אין לו כסף בכיס, אין לו מושג. איזה מין אדם שהוא קצת משונה. אולי נצטט את הגמרא במסכת מועד קטן בדף ט"ז שאומר,
שאול משונה במעשיו. אדם קצת חריג. אדם אולי נגיד סגור, ביתי, איש בעולם משלו, עולם פנימי. נוסיף את דברי חז"ל, בן שנה שאול במולכו, שקול כבן שנה לחטא, מעולם לא חטא. כך לשון הגמרא, מסכת יומא דף כ"ב, גם היא אומרת שם ביטוי כזה, מלכות שאול אין בו דופי. זאת אומרת, מין אדם תמים, נקי כזה, כמו ילד קטן. המדרש במדבר רבה, שאול היה אוכל חולין בטהרה. זאת אומרת שאת כל האכילות שלו היה אוכל בטהרה, וגם כשהוא היה מלך הוא היה בעצם עני, אומר שם המדרש, כי לא עניין אותו ממון, וכל הממון שלו היה מחלק לכולם. ביתו של שאול, לפי הירושלמי וסנהדרין, בית דלת, מקום עם צניעות מופלגת. מעולם לא ראו שם איבר חשוף. ואת הצניעות של שאול חז"ל מזכירים הרבה, היא גם מפורשת בפסוקים, הוא נחבא אל הכלים, בסוף הפרק הוא פוגש את הדוד שלו, ושאול אומר, לא אומר לו את דבר המלוכה. רש"י דרך צניעות. פה אדם מאוד צנוע, מאוד פנימי, מאוד בעולם שלו, אפילו הייתי אומר בצורה קיצונית. אולי אנחנו מזהים פה אדם שהוא קצת מזכיר לנו את שמואל. ואולי קצת נתעכב על זה. העם בעצם אמר, אנחנו רוצים חלופה לשמואל. ואולי שמואל, יחד עם ריבונו של עולם, מנסים למצוא בעם ישראל את החיקוי הכי מוצלח לשמואל שיש. הכי מישהו שהוא דומה לשמואל. שמואל גדל במשכן שלו, הוא ילד שגדל בצורה מוזרה מאוד, משונה, הוא לא גדל בבית רגיל, הוא לא גדל עם אנשים, הוא גדל בתוך בועה, מיוחדת במינה, לגדול במשכן מגיל צעיר מאוד. הוא התנבא, הוא חי בעולם, בעולם מאוד מיוחד. ויש פה איזו דמות שהיא גם כזאת, חריגה בנוף. זאת אומרת שגם כשמחפשים כבר מלך, וריבונו של עולם יחד עם שמואל מאותתים לנו על מלך, זה לא איזה איש שבא מהשטח, מהעם, מהמעשה, אלא עדיין מישהו שהוא מזכיר לנו את דמותו של שמואל. ואולי אפשר להראות כמה נקודות שיחדדו את העובדה שיש פה באמת איזשהו תאום כזה או אחר לשמואל הנביא. שמואל ושאול נפגשים, ואחרי שהם אוכלים את הזבח, הם יורדים מהבמה, פסוק כ"ה, וידבר שאול, וידבר עם שאול על הגג. שמואל מדבר עם שאול על הגג. גם בבוקר, עוד פעם, וישכימו כעלות השחר, ויקרא שמואל אל שאול הגג. פעמיים הם עולים לגג. יש בזה משהו מאוד סמלי. שני אנשים עולים לבד אל הגג. משקיפים מלמעלה, מובדלים, מופרשים משהו משאר הציבור. על מה הם דיברו שם? וידבר עם שאול על הגג. הם מדברים ביניהם. לפי חלק מהמפרשים, רש"י עסוקים בענייני יראת שמיים, לפי המלבי מדברים סתרי תורה. שמואל מוצא בשאול בר שיח רוחני. זה לא רק שהוא מוצא בשאול בר שיח רוחני, הוא ממש אוהב אותו. אוהב אותו מאוד. אנחנו רואים שהוא נושק לו. כשהם נפרדים הוא נותן לו נשיקה. זאת אומרת שיש פה איזשהו דמיון. שמואל מזהה בשאול מישהו כמו נעיר אולי. הרי כששמואל נולד ודיברה חנה ביקשה כל כך את הילד, אז היא אומרת, השילתיהו להשם כל הימים, בסוף פרק א' בספר שמואל, כל הימים אשר היה הוא שאול להשם. כשחנה מסבירה מי זה שמואל, מי זה שמואל? שאול, שאול להשם. אפילו השמות שלהם קצת דומים, מביאים אולי את אותה משמעות. אנשים ששאולים להשם. ובמובן הזה יש בשאול, בנקודת המוצא של שאול, רצון לחכות במידת האפשר את המנהיגות של שמואל. אדם שהוא הכי רוחני, הכי נסתר, הכי פנימי, הכי צנוע, הוא לא בשטח.
מדבר עם שמואל על עניינים ברומו של עולם, ולכן לא פלא שאחד הדברים המשמעותיים ביותר שיצטרך שאול לעבור בדרך למלוכה זה להתנבא. לא צריך להיות מלך, אלא להיות נביא בשביל להיות מלך. זה לא אחד מתנאי המלוכה, זה בטח לא מה שהעם ביקש. העם ביקש דברים אחרים, אבל בשיח בין שמואל לשאול, או בין שמואל לבין ריבונו של עולם, הדמות שאנחנו מנסים ליצור כחלופה לשמואל צריכה להיות הכי קרובה שאפשר לשמואל. הוא אמור לעבור דרך מסלול הנבואה, ואכן שמואל אומר לשאול, וצלחה עליך רוח השם, והתנבאת עם מה ונהפכת לאיש אחר. מה שיבנה אותך כמנהיג זאת הנבואה. כמו שמואל, שמכוח נבואתו נהיה מנהיג. מערכת היחסים בין שמואל לשאול תהיה מאוד מאוד קרובה. לכן גם נבין את הכאב שיש לשמואל בכישלונות שיהיו לשאול. שמואל מאוד מאוד התלהב, אם אפשר לומר ככה, התאהב בדמות המאוד עדינה או רוחנית או פנימית מיוחדת של שאול. אחרי שהוא יוצא כשמן על ראשו בפרק י', שוב, הביטוי נגיד ולא מלך, הלא משכחה השם הנחלתו לנגיד, הביטוי מלוכה לא מופיע במפורש. שמואל אומר לשאול שהוא הולך לעבור שלוש תחנות. תחנה ראשונה, פגישה עם אנשים בגבול בנימין. תחנה שנייה, להיפגש עם אנשים העולים בית אל. ובתחנה השלישית, להגיע לגבעת האלוקים, ששם חבל נביאים יורדים מהבמה. מהם אולי המשמעויות של המסלול הזה, שהוא אמור להיות המסלול שהדרך למלוכה, שוב הליכה, בשביל להגיע למלוכה שאול צריך ללכת. זה לא, המלוכה לא מגיעה אליו, אין פה כינוס ציבורי, אלא דבר ראשון, שאול צריך להמשיך פשוט ללכת. הוא הלך עד היום, חיפש שטנו, והדבר ששמואל אומר לו, בלכתך היום מימדי. הלכת לבקש, אתה תמשיך ללכת. אחר כך לתלך שם, ואחר כך כבוא החיר. אתה תצטרך ללכת, כי זה עניינך, לפלס דרך. שמואל אומר לשאול שהמפגש הראשון יהיה עם שני אנשים, עם קבורת רחל בגבול בנימין בצלצח, שיבשרו לך על מציאת האתונות. קבורת רחל בגבול בנימין, רחל כבר חזל מאירים קבורה בעצם ביהודה, אלא שהאנשים יוצאים עכשיו מקבורת רחל, מבנימין, אתה יוצא מפה, תיפגשו בגבול בין בנימין ליהודה בצלצח, לפי רש"י, הלא ירושלים. זאת אומרת, מתוארת פה הליכה הדדית. אנשים באים משבט יהודה אליך, ואתה הולך אליהם, ואתם תיפגשו בדיוק בגבול שבין בנימין ליהודה. זה ששאול יבחר להיות פורץ הדרך, זה לא מובן מאליו, הרי המלוכה אמורה להיות ליהודה. ויש פה אולי איזה שאלה סמויה, האם יהודה ישתפו פעולה? האם העם יקבל אותך בדגש על שבט יהודה? בתוך שבט יהודה קבורה דווקא רחל, שהיא אמו של בנימין ולא של יהודה. ובני יהודה יודעים שרחל עקרת הבית. מקדימים את רחל אליה בסוף מגילת רות. זאת אומרת, בתוך יהודה יש איזה מקום שנקרא קבורת רחל. זה שהם יוצאים מקבורת רחל, זאת אומרת שהם יוצאים מנקודת ההנחה או מהשקפה או מהגישה, שיש כנראה מקום לבני רחל כמובילים, כראשונים, כאלה שיפלסו את הדרך. והם באים אליך לבשר לך שנמצאו האתונות. שמואל עד עכשיו בישר לך מלמעלה הנביא, והנה נציגי העם באים לבשר נמצאו האתונות. זאת אומרת שיש איזה רמז בדבר, העם יקבל אותך, זה לא רק הנביא יקבל אותך, הציבור יבוא אליך, דווקא הציבור הזה, הציבור של יהודה, ואתם תיפגשו בירושלים, באמצע, בגבול. זאת אומרת, אולי יש פה רמז להדה של העם אל שאול, לקבלה של העם את שאול. שאול אומר לו שמואל, אתה תקבל, העם יהיה איתך, לך, תמשיך. וחלפת משם ועלה, ואתה תיפגש עם שלושה אנשים עולים בית אל. אחד נושא גדיים, אחד נושא לחם, אחד נושא נבל יין, שאלו לך לשלום.
אנשים שהם כבר לא סתם העם, אולי אנשים, אנשי הרוח, אולי אנשים אנשי הצדיקים, אנשים שעולים אל האלוקים, שלושה אנשים. ונתנו לך שתי לחם ולקחת מידם. הם מביאים קורבנות לבית המקדש, גדיים, לחם ויין, ואת הלחם אתה תיקח, שתי לחם. המפרשים דנו במשמעות של לקיחת הלחמים. יכול להיות שוב שזו הבעיה של חשיבות. זה שהם נותנים לך שתי לחמים שמיועדים היו לבית המקדש לך, יש בזה אמירה, אתה סוג של כהן, אתה סוג של מנהיג. שוב, רמז לעובדה שהעם יקבל עליו את המנהיגות שלך, העם חפץ בך, שואלים לך לשלום, יתנו לך לחם, מעוניינים בך, רואים אותך כמנהיג, מנהיג רוחני, מנהיג בכלל. אבל מעניין שבכמה מפרשים, הברבנל, גם רמ"א, רבי משה ישראליש בספרות תורת העולה, מסמנים את הלחם כמה שמבטא הנהגת החסד, או הנהגת הקיום, הנהגת הדאגה. נותן לחם לכל בשר כי לעולם חסדו. הדאגה ללחם, לחם בבוקר, במן ועוד, היא מבטאת את האחריות של המנהיג לעמו, האחריות הכי בסיסית. לספק לחם לעם. זה התשתית של המנהיגות, התשתית של המלוכה. הנגידות הבסיסית זה הדאגה הקיומית לעם. כלומר, אתה, שאול, הולך להיות מי שיקח את האחריות על הקיום של העם, והנהגה שתנהיג את העם, אומר אברבנאל, תהיה הנהגה של חסד, הנהגה של נתינה ושל דאגה. ואכן אנחנו נראה ששאול הוא איש שמאוד מאוד קשוב לעם, אולי טיפה יותר מדי. חז"ל מתארים איך שהוא לקח את כל כספו ופיזר אותו לצדקה, וכשהגברים היו יוצאים לקרב הוא היה דואג לנשים לאוכל ולתכשיטים. דמות מאוד מאוד דואגת, מאוד של נתינה, אפילו על זה אולי יעירו לו הערות חמורות, שמואל, על הוא שומע לכל העם, העם רוצה. יש איזה חסד וחמלה רחמים שמופיעים בשאול כלפי העם, ככה ברבנל בנושא החסד. מעניין להעיר, גם הרמב״ם במורה נבוכים בחלק א' מאיר על כך שהמנהיג המדינה ראוי לו לדבוק בי"ג מידות הרחמים של הקדוש ברוך הוא. כך גם הוא כותב בהלכות מלכים בסוף פרק שלישי, המלך צריך להיות יוצא ובא בטובת העם ולא יחוס על כבודו, אלא להפך ידאג לכל קטן וגדול שבהם. כל זה אולי רמוז בלקיחה הזאת של שתי הלחם, באחריות הזאת. אתה אחראי על הלחם, על הקיום, על העם, על החסד, על הדאגה, כן? לציבור הרחב. אחר כן, שלב שלישי, תבוא גבעת האלוהים, אשר שם נציבי פלישתים. ויהי כבואך שם העיר ופגעת חבל נביאים והתנבאת עמהם. סליחה וכולי. התחנה האחרונה, העליונה ביותר, היינו בעם, אנשים הצדיקים, אנשים של בית המקדש, גבעת האלוהים. שם נמצא ארון הברית, בגבעת האלוקים, שם נמצאים הנביאים, אבל גם שם נמצאים הפלישתים. כך מופיע בפסוקים. אשר שם נציבי פלישתים. פלישתים זה הרקע לכל הקמת המלוכה. כן, בשביל מה מקימים את המלוכה? מפורש בפרק ת' פסוק ת' ז', ומשכתו לנגיד על עמי והושיע את עמי מיד פלישתים. זאת אומרת, פלישתים זאת המשימה שבשבילה המלך נמלך, בשביל זה שאול נבחר בשביל הפלישתים, ואיפה הפלישתים נמצאים? בגבעת האלוקים. זאת אומרת, ההליכה שלך לגבעת האלוקים היא הליכה בעצם ליד, אל המשימה המלכותית הכי חשובה שלך. שם, באותו מקום ש... שאול יתנבא ויפגש עם אהרון, שם הוא ייפגש גם עם המשימה. או ננסח את זה במילים אחרות, ככל ששאול יותר ידבק בהיותו איש אלוקים שמתנבא והולך אל אהרון, בעצם הוא יותר יצליח במאבקו נגד הפלישתים. במובן הזה שוב שאול ימשיך את שמואל, ככה שמואל מצפה. ככל שהדמות תהיה יותר רוחנית, הוא יותר יושיע את ישראל מעד הפלישתים. שמואל עצמו הושיע את ישראל מהפלישתים בכוחו הרוחני, בדבקותו באלוקים. ואולי באמת, זה תלמום בדברי הרד"ק. הרד"ק
בלשונות תשועת ישראל, תלויה בה, בעצם בתהליך הרוחני, כך מדבר הרד"ק, שיעבור שאול בנבואה, בהליכה לכאן, או לשון האברבנל, בדבקות באל תיוושע האומה. ואולי אין מתאים משאול להיות זה שהולך לשם, אל הארון אשר שם מצווה פלישתים. יש פה איזה סגירת מעגל. בתחילת ספר שמואל ראינו את חורבן שילה והקרב הנוראי שהפלישתים היכו בישראל, כולל לקיחת ארון הברית. הפלישתים החריבו, הרסו, בני אלי מתו, חופני ופנחס. הארון נלקח בשבי, פרק ד' פסוק י' א', וירוץ איש בנימין מהמערכה ויבוא שילה ביום ההוא. מישהו רץ, איש בנימין, חזל שאול, שאול רץ מהמערכה. המלחמה הסתיימה בפסוק י' וינוסו איש לאוהליו. כולם בורחים כל אחד לבית שלו, לאוהל שלו. כולם נסים, אבל רק אחד רץ. כל ישראל נסים ויש איש אחד שהוא לא נס, הוא רץ. יש לו משימה. יש לו משימה, יש לו אחריות. הוא חייל פשוט, אבל היחידי שלא בורח ולא הולך לביתו. יש פה אחריות. ארון הברית צריך להודיע על כך. ללכת לשילה, ללכת לאלי, לכהן הגדול, לדבר על הארון. מה גם שלפי חז"ל, שאול הגדיל לעשות. שאול באותו יום, אומרים חז"ל, רץ אחרי גוליית, חטף ממנו את הלוחות, והביא אותם לשילה. שאול לוקח את הלוחות. הארון נפל בשבי, אבל התוכן, הפנימיות, שאול יודע לשים לב על הצד הפנימי. הוא מוסר את הנפש על כך, על זה הוא נלחם. בשביל זה הוא רץ, להחזיר את הלוחות. כששאול בפרק שלנו מגיע ל... גבעת האלוקים, ששם ארון הברית, ששם נמצאים הלוחות, ושם נמצאים גם הפלישתים, הוא סוגר מעגל, הוא מגיע לאותה מקום שבו הוא היה בו, לאותו שאול אז שרץ, שכבר אז בעצם זוהה כאדם שונה, שונה משאר העם, שונה מהאנשים שנסים לאוהלים, אדם אחר, אדם שחרד על הלוחות, חרד על הפנימיות. הוא האיש שראוי להיות נמצא, איש שמתנבא, ומכוח נבואתו, מכוח דבקותו, תיבנה המנהיגות שלו. ראינו אם כן אולי נקודות לקראת הציור ליד הדמות הזאת ששמואל רוצה לראות בשאול, איש שדי דומה לו, איש אחר, איש פנימי, איש מורם, איש נבדל, גבוה מעל העם. איש שסולל דרך, איש שמכוח נבואתו ויהפוך לאלוהים לב אחר, מכוח זה הוא יהיה גם מלך ומנהיג, והוא שומר על צניעותו, הוא שומר על עולמו המאוד מאוד פנימי, הוא לא יוצא, הוא לא מאבד את עולמו הפנימי, הוא לא מספר לדוד על דבר המלוכה, וגם בפרק, בסוף פרק י' כאשר מחפשים את שאול אחרי ש... כל העם רואה אותו, והתייצב בתוך העם, והיקבע מכל העם משכמה ומעלה, אחרי שהוא נכבה אל הכלים, ויש כאלה שלא כל כך ברור להם שהוא מתאים להיות מלך. כן, יש בני בליעל, הוא מה יושיענו זה ויבזו, כלומר מבחוץ הוא לא נראה האדם הכי מתאים, הוא לא נראה איזה איש צבא סוחף, הוא לא כנראה איזה דמות מאוד, הנה המנהיג המעשי, אלא יש משהו ברוחניות שלו, בעדינות שלו, בפנימיות שלו, שמזכיר את שמואל וגורם גם לעם להימשך ולהתלהב סביבו. אולי זה הרקע, נקודת הפתיחה למסכת ארוכה מאוד של מלכות שאול. בשורות טובות והצלחה לכולם.